התוכניות לערב היום הן באמת גדולות ומגוונות, מפני שהתמזל מזלנו שבאתם ביום מאוד מיוחד, שיש פה גם יום הולדת לאחד מהנגנים שלנו, מהקבוצה המתקדמת. וגם חג האהבה, ואפריקה זה המון המון אהבה, מראה את כל האהבה הגדולה שיש לנו לאפריקה. הקשר שלנו לאפריקה הוא יותר קשר של חלק מסוים באפריקה, הוא מערב אפריקה. באפריקה מאוד... דבר מאוד דינמי, מאוד חי. לכל דבר יש סיבה למסיבה, לכל אירוע יש ריקוד, אם נולד ילד, ואם יש קציר, ואם השם אזרחה, והשם אשקעה. פייר הוא המורה שלנו, פייר הוא צרפתי. שלמד וגר וחי המון שנים באפריקה ולמד את התרבות של אפריקה ואת המסורות של אפריקה ואת המקצבים המסוימים. כבר התחילו את החימום, צריך לחמם את הידיים, זה לא פשוט. ואחר כך אני מלמד, יש את התרבות, כי לא מתופפים סתם, כל הזמן בתוך אירוע, לידה, ברית מילה, בר מצווה, חתונה, כל מיני. אני מלמד איזה מקצב לפי הרמה טכניק של הקבוצה, ולומדים את הליוויים על הדיימבה, על הטוף, ואחר כך אני נותן כמה פחזות, אפשר לדבר איתו, וכל זה בכיף, לא כמו בית ספר. יש פה חבר'ה שמנגנים כבר שנים, מתאמנים, המשפחות התקרבו, לא סתם שאנחנו אומרים משפחת טמטם, אנחנו באמת מתכוונים לזה. פה אני מתלמד, אבל העבודה שלי אני מורה לכלי הקשר. אני מלמד בבתי ספר, זה פרנסה שלי. זה קבוצה מתחילים, אחר כך היא קבוצה של מתקדמים. פה אני מנגן דום דום, טופי בס, אלה. אחר כך אני מנגן ג'מבה, אני מקווה שיהיה כיף. אני התחלתי לתופף לפני 18-19 שנים ככה. בג'מבה, בטוף אפריקאי הזה. ג'מבה זה טוף שבא ממערב אפריקה. אפריקה זה ענק, זה לא ארץ אחד. So, במערב אפריקה ארצים כמו מלי, גינאה, רוף השנב, בורקינה, החצות, סליחה. יש, נלד את הג'מבה לפני 700 שנים. וזה מה שאני מנגן, התופים מהאזור הזה. אני למדתי אצל המתופף, קוראים לו ממדי קייטה. זה כבר 50 שנים שהוא מופיע בכל העולם. איפה? הוא מגינאה והוא עושה 50 שנים של סיבוב עולם. הבנתי. בכל העולם הוא מתופף. ולמדתי אצלו, זה כבר יותר מ-10 שנים שאני מלמד איתו. הוא נתן לי אישור ללמד, לתרבות האפריקאית שלו.